בוקר טוב לכולם. לומדים היום בעזרת השם דף היומי בתלמוד עשר ספירות. אנחנו נמצאים בחלק י"ד בשיעור מספר 12, עמודים 1000 תף קופת דו"ב, 1000 תף קופת זין. למדנו בשיעור הקודם שהזיווג דחצות לילה שעושה לאה היא עושה עבור רחל, שזה מה שכתוב, עקב הענווה יראת השם. וזה מלמד אותנו שרק ענווה יכולה להביא לאהבה. הזיווג של חצות לילה הזה מאפשרת לתת תחתונות של רחל ולאחב דזיר אנפין ולנשמות הצדיקים שנמצאים כל אלה בביאה לצאת משליטת הקליפות. זאת אומרת, בזיווג הלילה הכלים האלה לא עולים לעולם הצילות, אלא רק שלאה נמצאים בעולם הצילות. רק ביום הם יכולים לעלות לעולם הצילות. אבל בזיווג של חצות לילה, שאנחנו אומרים שהשלמת כלים, זה רק לצורך לאה. ולעתיד היא מקבלת גם בשביל רחל. אבל רק ביום רחל תקבל את האורות הללו. אם היא תקבל אותם לפני היום, אז היא תצטרך לקבל אותם בעולמות בריאה, יצירה ועשייה. ובכל זאת, איך זה מועיל לרחל? הרי רחל נתה את הסודות של זיווג דחצות לילה ללאה. מה הכוונה שנתנה לה את הסודות? לאה היא חסדים מכוסים. אז היא לא יכולה לעשות זיווג על חוכמה. וזיווג של חצות לילה הוא זיווג על חוכמה, להשלמת כלים. אז איך היא תעשה אם היא רק חסדים? אז היא קיבלה את הסודות מרחל. אז שרחל, אם את כבר נמצאת וזה סוד האהבה, אותה השתוקקות, אז תפעלי אותה את. אמרת, כן, אבל אני נמצאת בביאה. אם אני אפעל אותה, ואני אבל אני אגיד, אני רוצה אהבה, אז אני צריך לקבל בעולם בריאה, יצירה ועשייה. וזה אסור, כי אני נתונה לקליפות. אז מה נעשה? אז אמרת, תראי, תקחי את את הזיווג בחצות לילה, וזה יעזור גם לי. איך הזיווג בחצות לילה עזר לרחל? איך? לא, לא נותן לה ענווה. זה ללאה יש ענווה. איך זה עוזר לרחל? אוקיי, לא, אז זה לא התשובה. מה שזה נותן לרחל זה שהיא תצא מהקליפה ולא דותה ללהצילות. כוח התגברות. כוח של יראה, אבל עוד לא ענווה. דיינו יודעת שיש דבר גדול יותר מהקליפה, יותר מעצמה. אז היא יכולה לצאת מהקליפות. כי איפה נמצאת רחל? איפה נמצאות נשמות הצדיקים? בביאה. ולכן, במקום ביאה, אנחנו רואים שם את נשמות הצדיקים. ואת רחל. גם מצד המלכות שנקראת רחל, מעין עיניים, אוזן, חותם פה שלה, נמצאות במקום הקליפות. וגם גלגלת ביניהם של נשמות הצדיקים. ולכן, כאשר יש הערה של אור הפסג, היא מגיעה רק עד הפרסה, היא לא יכולה לרדת למטה מפרסה, אבל היא מאירה הערה מרחוק גם למקום של למטה מפרסה, והערה הזאת שנקראת הערת אחוריים, או הערה מרחוק, היא עוזרת לכל העיניים, אוזן, חותם פה של המלכות, לצאת משליטת הקליפות. גם לאחב של זירנבים וגם לנשמות צדיקים. כדי שביום הם יוכלו לעלות למעלה. זה מה שלמדנו. בשיעור הקודם, הזיווג הזה, זה כמו חיזור, זה עוד לא זיווג, זה כמו חיזור, זה כמו שידוך לקראת הנישואין, אבל זה עדיין אין אפשרות, שומרים על נגיעה במצב הזה, כי אם האור יבוא ויגע, אז תהיה שבירה. אז לכן, מעוררים את הרצון שיצא מהקליפה רק מעצמנו, שנרצה לבוא לאהבה, אבל עדיין זה נמצא במקום ביאה. אז זה מה שלמדנו באופן כללי בשיעור הקודם, ואנחנו נמצאים כרגע באות מ"ג, ושם אנחנו קוראים. וזה סוד מה שאומר הכתוב,
ויהי בחצי הלילה. חצי הכוונה חציית המדרגה של הלילה, שזה צמצום בית. והנה אישה שוכבת מרגלותיו, כך כתוב על רות, ששוכבת למרגלותיו של בועז. כי קודם חוצות לילה עומדת אמו באחוריו. באצילות, באחורי הזעיר אנפין, מבחינת מחזהו למטה, שם עומדת רחל. ובחצות לילה היא ירדה, רחל ירדה, למטה ממרגלותיו של זעיר אנפין. והיא נשארה רק נקודה. וכל העיניים, אוזן, חותם, פה שלה, ירדו למטה לביאה. שהוא, המקום הזה שלמטה ממרגלותיו, למטה מרגלי זעיר אנפין, זה בעולם הבריאה. כי עד שמרגלותיו נקרא אצילות. ואז, ויחרד האיש, מה זה עניין החרדה שהייתה פה? הוא פוחד, אסור לי להשפיע עליו במקום ביאה. למה? מחמת שלא התרזו החיצוניים. אז הוא אומר, היא למטה ממרגלותיי, היא ירדה לעולם הבריאה. אם היא ירדה לעולם הבריאה, אין לי איך לתת לה. מי זה האיש? זעיר אנפין במדרגת נשמה נקרא איש. וילפת. על שנטרדה בת זוגו מאצלו. מה זה מאצלו? מהאצילות. נטרדה מהאצילות ונפלה בעולם הבריאה. מה זה בעולם הבריאה? לבר מהאמת, למטה מפרסה. למטה מעולם האמת שהוא עולם אצילות. כי כל זה הוא מחמת אבונותיהם של ישראל. אבון אמרנו, צמצום ב', שבינה היוותה את המדרגה כשמלכות עלתה אליה. שאם לא כן, היו שניהם זון, פנים בפנים, תמיד לעולם כנודע. למה הוא חרד כל כך? כי הוא לא יכול לתת לזעיר אנפין. אם היה יכול, כמו שיהיה לעתיד לבוא בצמצום א', לתת לה פנים בפנים, אז הוא לא יחרד. עוד מהם ג' אור פנימי. ויהי בחצי הלילה וחולה, והנה אישה שוכבת מרגלותיו, כי קודם חצות לילה עומדת אמו באחוריו, וחצות לילה למטה ממרגלותיו, ואז ויחרד האיש וילפת על שנטרדה בת זוגו אצלו ונפלה בעולם הבריאה. כך כתוב למעלה, מפרש בעל הסולם. פירוש, עברנו לעמוד 1000, תו קופתית ו. פירוש, כי בחצות לילה רחל שוכבת במקום הרגליים. החדשים דזעיר אנפין. שהם בבריאה. מה זאת אומרת החדשים? של מדרגת חיה. כי הרגליים של מדרגת נשמה היה לו. והוא יורד למטה בלי אור. בלי אור אצילות. שזה חוכמה, כלל. וזהו שוכבת מרגלותיו, שבא לעיבור. שזה כמו הכנה ללידה. לכן צריך זמן של עיבור. שהוא לימוד בלילה, סתרי תורה. ועל כן ויחרד האיש ולפת, כי ראה שאינו יכול להרשיע לה, בעודה שמה בבריאה. ואינו יכול להזדווג עמה, אלא אחר שהיא תחזור לעולם הצילות. איך היא תחזור? קודם כל צריך להוציא אותה מהקליפה. איך מוציאו אותה מהקליפה? על ידי קישוטי הקלה. שבונים לה כל הלילה על ידי סתרי תורה, שזה נקרא קישוטי הקלה. ועניין החרדה היה שלא להשפיע לה לביאה. מחמת שלא התרזו החיצונים בהערתו. כי אם ייתן לה לביאה, אז הקליפות עוד פעם ינקו את האור הזה, וממילא לא יהיה לזה קיום. הוא לא רוצה הערה רק שעכשיו יהיה נחמד, אבל אחר כך תהיה רקנות ולא יהיה כלום. אז על זה הוא נחרד. למה הוא נחרד? למה לא נשארת באצילות? למה הלכת למקום כזה? אז התשובה היא, כדי להחזיק את הרצון כרצון עצמאי, כמו מצב האלף של המלכות.
אות ממדלת. כמו שהקדוש ברוך הוא יושב ושואג על בת זוגו שנתרדה ממנו, כמו כן הנוקבה בוכה וצועגת ושואגת לבעלה. הוא מבפנים מהצילות, והיא שירדה את התחתונות שלה לבריאה, שואגת מעולם הבריאה. וזה סוד אלוקים על דמי לך, על הנדרש בזוהר לך, כנל, בעניין השכינה נקראת אלוקים. ונקראת כן. כמו שאומר במזמור לאסף, בתהילים פרק מ"ג, שיר מזמור לאסף, אלוקים, אל דמי לך. אל תחרש ואל תשקוט כל, כי הנה אויביך יהיה מים, ומשנאיך נשאו ראש. אז זה כתוב, כי אל דומה אליה. בכל צעקה אל דודה היא צועקת, ואל תחרש ולא תשקוט, היא צועקת. לאן היא צועקת? אל דודה. אומרת לו, תעלה אותי מהבור. מבור שעון אל מקומה הראשון, אצלי בעולם הצילות, אבל היית קטנה שם. כן, אני רוצה שתעלה אותי ואני אהיה גדולה יחד איתך בזיווג פנים בפנים. עוד במדלת למטה. כמו שהקדוש ברוך הוא יושב ושואג על בת זוגו שנתרדה ממנו, כמו כן הנוקבה בוכה וצועקת ושואגת לבעלה, כי בפנים באצילות, סליחה, הוא בפנים באצילות והיא מבחוץ מבריאה. זאת אומרת, היה לנו מצב בו בעולם אצילות אריך אנפין מתפשט עד הפרסה. למה אתם נמצאים? עולמות בריאה, יצירה ועשייה. הם נמצאים במדור הקליפות. כל זה עולם אצילות שנקרא אצלו. כרגע מעניינים אותנו זה זעיר אנפין. פה נמצאת רחל, פה נמצאת לאה. יעקב אומר, אני נמצא עם רחל, זה מצב ראשון. מצב שני, מה קרה? במצב שני, אז זעיר אנפין נמצא כאן. לאה נמצאת כאן. ורחל נמצאת כאן. שם, עיניים, אוזן, חותם ופה, שזה נקרא תת, תחתונות, שירדו למקום ביה. אז הוא אומר ככה, במצב הזה יעקב ורחל הזדווגו. רחל הייתה במקום ביה, היה לה קיום, לפחות קיום של אחור באחור, אבל היה לה קיום. פה למטה כשהיא נפלה, אז הוא רואה אותה מרגלותיו, דהיינו למטה מהרגליים שלו. פה היא לא הייתה למטה, היא הייתה מחזה ולמטה. היה יכול לחבק לה. אבל פה היא נמצאת למטה, במקום הקליפות. הוא אומר, איך אני אעשה את הזיווג? אני אעשה את הזיווג במקום הקליפות, זה יהיה רק זיווג גופני. והזיווג הגופני ייתן את ההערה על הקליפה. אז הוא שואג על בת זוגו שנתרדה ממנו. מה זה נתרדה ממנו? ירדה לו למקום בריאה, יצירה ועשייה, שלא כמו שהייתה קודם, שהייתה במקום
במקום נהי של יעקב, אז יכול היה לעשות איתה זיווג. עכשיו נמצאת רק נקודה, הוא לא יכול לעשות איתה זיווג. ועל זה הוא שואג, וגם היא שואגת. אני גם רוצה להיות איתך למעלה. אז זה השאגה. אומר, יש כאן להבחין בית עניינים. אני קורא בפנים. באחד, כאחד, בית עניינים כאחד. מצד אחד יש שעשועים גדולים, הן לזירנפין באצילות, מתוך זיווג עם לאה פנים בפנים. בכל קומתו, ששעשוע בגן עדן עם לאה, ואין לנו כבר רחל. שיש לה שעשועים גדולים עם נשמות צדיקים. איך יכול להיות שעשוע? כן, היא שעשוע בביעד הקדושה. זה השעשוע. שהצילם, זה השעשוע, שהצילם את רחל מתוך עומק הקליפות וחיברה אותה לקדושה ועצמותה. שברגע שאדם לומד תורת הנסתר בלילה, אז הוא מוציא את הרצונות שלו מהקליפות. הוא עוד לא יכול לעשות איתם זיווג, אבל לפחות יכול להוציא אותם מהקליפות. וחיברה אותם לקדושה ועצמותה. לקדושה, סליחה, וחיברה אותם, חיברה, הוא חיבר אותם לקדושה ועצמותה. כאן, מצד בית יש כאן בחייה ושאגה עצומה מאוד. כי אחר שכבר השיגה לנו כבר את עבדתה היקרה שהיא נשמות את הצדיקים, ונמצא עמהם במחיצה אחת, הנה היא מתחילת להמשיך למקומה, את זירן פין בעלה כדי להזדבק עמה. במקום ביה, בסוד מעתי רגלים ברגל, בצמצום א', כדי שישיב ביה להיות אצילות ותתבטל הטומאה מן הארץ. זה סוד כל ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים. על מה בוכים? רחל מבכה על בניה, מענה להינחם על בניה כי איננו. מי איננו? זירן פין בעלה, כי הוא נמצא באצילות ולא פשט רגליו למטה. אם היה פושט רגליו למטה, היה צריך לבטל את הפרסה, זה נקרא מעתיר רגלין ברגלין, אבל לא פשט רגליו למטה. ואין לה שום אור דאצילות לפרנס אותם ולהשלימם לגמרי. לא להשלימם, להשלימם לגמרי. מה זה להשלימם לגמרי? השלמה גמורה היא רק בנתינת אור, כפי שהיה להם בעולם הניקודים. וזה הם לא יכולים לקבל, כי תהיה שבירה. משום שזירן פין בעלה לא יכול לעבור את הגבול דאצילות ולהזדבק עם הבביעה, על המן לשמור את הצדיקים הללו. וזה שהוא בוכית על בניה כי איננו, שהיא צריך להגיד. היא בוכה על בניה כי איננו, מי איננו הקדוש ברוך הוא. כי זה רק בעלה אינו אימה במחיצתה בזיווג, כי הוא נמצא במקום של אצילות והיא בביאה. זה שכותב הרב שרחל שואגת מבחוץ, דהיינו ממקומה בבריאה. כלומר, שהיא שואגת שזירן פין יבוא אליה בבחינת אצילות שבו. מה זה אצילות? חוכמה. למקומה בבריאה, אבל את שואגת, שואגת, אבל אם אני אבוא לבריאה תהיה שבירת הכלים. הוא אומר, נכון שאני רוצה, נכון שאני מתגעגע, אבל עדיין אני לא יכול לתת לך את ההערה. אמנם זירן פין הוא להפך. שוב בוכה ושואג שהיא תעלה אליו, למקום הצילות, ושם ישפיע לה כל טוב. אמנם רחל מיינה להינחם, למה? היא אומרת לו, אתה רוצה שאני אעלה אליך? מה עם נשמות צדיקים? אני יכולה ככה לעזוב את, את הבנים שלי בחוץ? זה יהיה לא ראוי. לכן, מיינה להינחם. אלא חושקת אחריו שיבוא למקומה. היא אומרת, אני לא רוצה לבוא למעלה.
תבוא אותה לפה. יש פה את נשמור צדיקים. וזה נוהג עד אור הבוקר. שאז היא שומעת לו על ידי ריבוי דשפע חסדים. ועולת להצילות. על מה היא מוותרת? היא מוותרת על גרד החוכמה. היא מוותרת על האור שהיא תקבל בגמר תיקון. היא מוכנה לקבל באופן חלקי או לא להצילות. מה, והצילות זה חלקי מאשר מביאה? כן. אבל האם היא מקבלת בביאה בזמן הלילה? לא, היא לא מקבלת. היא מקבלת רק אפשרות לצאת מהקליפה. אם לא הייתה יוצאת מהקליפה, היא גם לא הייתה מסכימה לעלות לעולם הצילות. רק בזכות שהיא יצאה מהקיבלה וקיבלה אמון, יצאה מהקליפות, רחל, וקיבלה אמונה בלילה, אז ביום היא מוכנה לעלות למקום נעצה, למקום הצילות, לפעול את הרצון, אבל במקום יותר נשגב. אבל את לא מרגישה שם השתוקקות, נכון. עיקר ההשתוקקות שלי היא בביאה, ושם אני מרגישה את ההשתוקקות הגדולה, אבל אני גם יודעת שכרגע אי אפשר לקבל שם. כי שם יש קליפות, ואז ממלא הוריד לך לקליפה. זה נקרא שהיא יצאה מהקליפה. היא לא מזינה את הקליפה. ואז היא עולית להצילות בתפילת שחרית. הרי נתבהר, מסכם, הרי נתבהר היטב שמצד אחד יש שעשועים גדולים בין זירם פנו ובין רחל, מתי? אחרי זיווג של חצות לילה. בצד ב' יש שעגות ובחיות בין לזירם פנו ובין לרחל. וכל אלו באים עם המוכרים לחצות לילה בבת אחת. שואל אילן, מדוע רחל מיינה? למה? היא לא רוצה לעלות להצילות? הוא אומר לה, בואי להצילות, למה היא ממיינת? מה היא אומרת? אני לא יכולה לפעול עם התשוקה המלאה שלי שם. אז כמו אומרים לאדם, אז תעזוב את הרצון שלך למכונית. הוא אומר, כן, אבל איך אני יכול? זה התשוקה שלי, מה אני אעשה? הוא אומר לו, אז תוותר על הגלידה. הוא אומר, אבל מה? אתה אומר לי לוותר על הגלידה, אני יכול לוותר, אני לא אוכל גלידה. אבל איפה התשוקה שלי נמצאת? תביא לי חזרה את הגלידה. מה אתה אומר לי? תעזוב את הגלידה, תזדבג עם הבורא, תבוא בתפילה, ובתפילה, או תקיים שבת ותרגיש שורות גדולים. אני בא לקיים שבת. לא מרגיש שורות גדולים, אני עדיין מתגעגע לתשוקה. אבל, מה יהיה הפתרון אם אתה תלמד את תורת הנסתר, אז אתה תוכל להוציא את התשוקה שלך מתפיסה החומרית, וזה יאפשר לך אחר כך להסכים לבוא לפעול, גם אם אין לך את התשוקה הגדולה, במקום הקדושה, במקום של הצילות אצלו. לא בהשראה הגופנית שלך, אלא בהשראה הרוחנית שלך. תסכים להביא את הרצונות שלך למקום רוחני, אפילו שאין לך שם תשוקה. אבל יש לך יתרון גדול. מה היתרון הגדול? שאין שם קליפות. הוא כותב שהצילה מתוך עומק קליפות וחיברה אותם לקדושתה ועצמותה. ואחר כך הוא כותב גם אין לה שום אור והצלול לפרנס אותם ולהשלים לגמרי. אז מה היה לעצם, לאיזה עצם חיברה אותם? איזה כוח היה לחיבור הזה? מה היא נתנה להם? או לא היה צריכה לתת? מה הם קיבלו? על ידי מה הם חברו? אז איפה קראת? איפה קראת? לא שמעתי פשוט מה. בטור ב... טור ב' של אלף כף טוב תצבר. מ"ם ד' טור א', שורה אחרונה, ולהתחלה טור ב'. זאת אומרת, ששם שעושים גדולים, ששועים גדולים, הם נשמות צדיקים, והצילה מתוך עומק קליפות וחיברה אותם. כן, הזיווג הוציא אותם משליטת הקליפות. זה השעשוע. סיכום. מה למדנו היום? אז הבנו בשיעור הקודם שהזיווג של לאה הוא זיווג חשוב מאוד, זיווג של חצות לילה. מכיוון שההערה של לתת, ההערה הזאת מאפשרת לתת תחתונות דרחל, לצאת מהקליפה. מה זה המהלך הזה? אז הוא אומר לנו בשיעור הזה
של היום, שיש פה איזושהי בעיה. רחל נראית כמו אישה ששוכבת מרגלותיו של זירנפין, והוא חושש. והיא לפתע היא שהוא נחרד חרדה גדולה. למה? באה רות, שהייתה כמו נערה אצלו. עכשיו מה קרה לה? במצב השני, היא ירדה, נשארה רק נקודה, וירדה למטה למקום בריאה, יצירה ועשייה. קודם, במצב הראשון, כשהיה לו קומת נשמה, היא הייתה בקטנות, והייתה איתו יחד בעולם הצילות. זה נכון, היא הייתה עוד קטנה, רחל. אבל כשראה אותה בבאר, נתן נשיקה, צבעתה קלות, דיינו, נשיקה בלחי כמו אחות. אומר, היא הייתה פה בראות איתי. היא הייתה פה כמו בית אחים. זה נכון, אהבתי אותה. רציתי איתה זיווג של גדלות, אבל ידעתי שהיא קטנה ואי אפשר. במצב הבית, באה לילה, בחצות לילה, בא אור הפסג, גורם לרחל בכלל לרדת לביאה, והיא נשארת רק בבחינת נקודה. כשהיא רק נקודה, אז כל התחתונות שלה ירדו למטה, לביאה, והקליפות אוחזים בהן. אז עכשיו הוא צועק, הוא אומר, מה קורה פה? אני רוצה להזדבק עם אשתי. לפחות שאני אראה אותה, פתאום לא מראים לו אותה, היא נעלמה לו. אז הוא צועק, איפה היא? אני רוצה את אשתי. והיא נעלמה. איפה היא? איפה הרצון שלי, אדם שואל? אני רוצה רצון של קדושה, אני רוצה להרגיש את ההשראה העליונה. לפחות כמו שהיה לי קודם. אומרים לו, לא, אין הרגשה בכלל של קדושה. כל הרגשה של הקדושה ירדה למטה לקליפות. אז מה אני אעשה עכשיו? היא גם בוכה, היא גם צועקת, היא גם שואגת. היא אומרת, הרצון של האדם אומר, אני רוצה להרגיש למעלה את הקדושה הזאת, שהרגשתי קודם, אבל אם אני משתוקקת מאוד עכשיו, אז שיבוא למקום הזה, אליי, והוא לא בא אליי. למה אני לא מרגישה את ההשראה הגדולה גם בדברים החיצוניים? אז מצד אחד אומר, יש שעשועים גדולים, בזיווג חצות הלילה, מצד שני, יש בו סבל, יש בו הרגשה של לא טוב. אז מה לא טוב? שאין זיווג. אז כשאין זיווג, תרגיש לא טוב, זה בסדר להרגיש לא טוב, זה לא רע, זה חיסרון, זה צער, שמאפשר להיות בגעגוע. געגוע זה דבר טוב, כשעדיין לא אוהבים. עדיין לא הגענו לאהבה, אז הגעגוע הוא גירוי להגיע לאהבה. אומר, מה קרה בזיווג דחצות לילה? בזיווג דחצות לילה, בזיווג דחצות לילה, יש שעשוע עם הצדיקים. מה נותן ההערה הזאת למלכות? לתת תחתונות של רחל, שהיא נשארה רק נקודה, זה נותן לה אפשרות לצאת מהקליפות. וגם לזירנפין, יש לו שעשוע גדול עם לאה, בזיווג למעלה. ולרחל, יש שעשוע עם נשמות הצדיקים, שנמצאים גם בעולם בריאה. אז הם הצליחו על ידי ההערה הזאת של זיווג חצות לילה לצאת מהקליפות. אם הם יוצאים מהקליפות, אז יש להם כבר את האפשרות, כשהם יצאו מהקליפות, לדעת, להרגיש שיש משהו מעבר לעולם הזה, יש משהו מעבר לתפיסה של הפרטיות שלי. אז אנחנו רואים שני דברים. הוא שואג, במצב של חצות לילה, למה אין לי בת זוג? ויש לו גם שעשוע, כי הוא משתעשע עם לאה. רחל, מצד אחד, יש בה שעשוע עם משמעות צדיקים, כי הם יצאו מהקליפה,
ויש הרגשה, יש רוחניות, אני עדיין לא קיבלתי אותה, אבל יש רוחניות בעולם. למדתי את הסדר, למדתי שתלון צר ספירות, יש סדר בעולמות, אני מרגיש, יש משהו לעבר, אני מרגיש שהרצון שלי הוא לא רק לעצמי. זה מצד אחד. מצד שני, יש לה שעשוע גדול כי יצא מהקליפות. כי כל זמן שהייתה נתונה לקליפות, היא ידעה שזה לא בסדר, אבל לא היה לה מה לעשות עם זה. עכשיו זה בוג דחצות לילה. היא באה ללמוד את הנסתר, היא אומרת, וואו, יש פה משהו מעבר. יש פה, היא חובה שיש איזשהו סדר בעולמות עליונים, יש מלאכים, יש השגחה של הקדוש ברוך הוא. היא עוד לא יכולה לעשות על זה זיווג, אבל היא כבר יודעת שזה קיים. וזה, לזה נועד הלימוד תורה. יש משהו מעליך, יש משהו שיכול להחזיק לך רוחניות. בשלב הבא, כשתעלה למעלה, אז יהיה זיווג של רחל במקום הצילות. מתי? בשבתות, ימים טובים, או בתפילה, בתפילת 18. שזה נקרא זמן גילוי. אז בגלות יכול להיות שעשוע? כן, איזה שעשוע? אם לא נתמכר לרצונות הגויים, הלא טובים. אם יצאנו מהרצונות הגשמים הלא טובים, הפרטים הלא טובים, אפילו שעוד לא התחברנו עם הקדושה בצורה מלאה, זה כבר שעשוע גדול, כבר שמחה גדולה, כוח ההתגברות. אחר כך צריך לעלות גם למעלה, לעשות זיווג. אז מכינים את הכלים ובעצם יוצאים להקליפות, אבל עדיין לא מקבלים הערה. עד הזיווג בבוקר, שעד כביכול אפשר לקבל בו, אפשר לקבל את הערה לתוך הכלים. אז מה קורה במצב? אנחנו יודעים שהכלי לא נשאר ריק. אם הוא לא מקבל אור, הוא מקבל עקרבים וזה, הוא עדיין לא בקליפות. אז מה קורה בשלבים בין לבין? אם אין נסתר, אז הוא מקבל את הערה שלו מהקליפה. אם באת ולמדת את תורת הנסתר, אז אתה מבין ויודע שיש משהו מעבר. זה נקרא מצב ביניים. שיש שמחה גדולה, שגילית שיש משהו מעבר, אבל עוד לא הגעת אליו בעצמך. זה זמן הכנה, כמו זמן של שידוך, של חיזור. כבר שמחים בחיזור. למה שמחים בחיזור? עוד לא התחתנתם. אבל יש שמחה. יש כבר כל העומד לגבות כגבוי דמי. מרגישים כבר את התבלין הזה, של הנה, זה יכול להתאים. לפעמים השעשוע הוא כל כך נחמד, שכשמתחתים אומרים, וואו, איזה כיף היה כשיצאנו אז בשידוך, למה היה כיף? היה פרפרים בבטן, נכון, זה השעשוע, אבל לא היה זיווג, נכון? אבל הפרפרים האלה יצרו כזה געגוע, הרגשנו ממש הערה. זה השעשוע של נשמות צדיקים, של רחל עם נשמות צדיקים, כי יצאו מהקליפה, יצאו מהפרטיות, פתאום הרגישו, יש אהבה, עוד לא מממשים אותה, אבל יכולה להיות אהבה מעבר לתפיסה הפרטית. וכשיכולה להיות אהבה מעבר לתפיסה הפרטית, הגעגוע הזה, אחר כך באים מתחתנים, אבל במקום לעלות לאצילות להתחתן, כדי לקיים איזשהו רגש, מה עושים? עושים סידורי עבודה בקליפות. חוזרים לקליפות, אומרים, רגע, אז בואו נעשה זיווג. יורדים לעשות זיווג, הקליפות לוקחות את כל האור. כל אחד מתחיל לצעוק על השני, למה הוא לא בסדר? למה צועקים אחד על האחר? למה הוא לא בסדר? כי במקום לעלות למעלה לעשות זיווג, אמרו, אם יש פה פרפרים, אז פה נעשה זיווג, כמו שיש פרפרים. לא, את הפרפרים האלה אתה צריך לעלות לעולם הצילות, ואז לעשות קשר, שהוא קשר עם אידיאלים, קשר רגשי, קשר מוכני, קשר שהולך על פי הסדרים של העולמות העליונים. אבל אם אתה עושה קשר עכשיו רק על המשכנתא של הדירה, אז זה קשר שיביא אותך לקליפה. זה קשר שיתחילו לריב מי מוריד את הזבל בבית. אנחנו רואים שיש איזושהי נקודה פנימית, אדם יכול לחוש אותה ממש, שכשאתה מתחיל לחשוב על קשר, אבל הקשר בא על דברים חיצוניים, ואתה חושב שזה הקשר, גם בינך לבין הבורא. שעכשיו אתה מתחיל לחשוב, אוקיי, אני חזרתי בתשובה, עשיתי שינוי, אני מבין שיש בורא, אני רוצה, מרגיש געגוע למשהו אחר, ואז אתה בא ומייצר קשר עם הבורא, רק אם הוא נתן לך פרנסה, הוא נתן לך בריאות, אתה חוזר לקליפות. ואז אתה אומר, בשביל מה אני צריך את זה? אם כבר, אני אלך למדע. במדע, לפחות אני אעשה כסף, אני אלך ללטש יהלומים, אני אלך לחפש משהו
שיהיה לי יותר טוב. ואז אתה אומר, בשביל מה לבזבז זמן על רוחניות שבמילה אני לא מקבל ממנה כלום? אז מתחילים להגיד, רגע, אם נעשה ככה, אם היא תעשה ככה, אם הוא יעשה ככה, אז יהיה טוב, אבל זה שקר. זה בדיוק הנקודה פה, צריכים לעלות לאצילות, ואז באצילות, בזיווג של היום, שזה במקום של אצילות, שזה למעלה מפרסה, למעלה משליטת הפרטיות, שם אפשר לעשות זיווג. אבל אם מנסים בתור מסגרת הפרטיות לעשות זיווג, זה לא הולך. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה. למדנו בשיעור הקודם שזיווג של חצות לילה מאפשר לנשמות הצדיקים ולקליפות לצאת מביאה, לצאת לנשמות הצדיקים ורחל לצאת מהקליפות. שיש לזה מעלה גדולה. נקודה הבאה. היום למדנו שבזיווג של חצות לילה יש מצד אחד שעשוע הן לזעיר אנפין והן לרחל, ומצד שני יש גם שאגה קשה שהמצב לא טוב. נקודה הבאה. מצד זעיר אנפין יש לו שעשוע עם לאה, כי עושה איתה זיווג. אולם שואג ונחרד שבת זוגו האמיתית רחל היא לא איתו, אלא ירדה לביאה ונשארה רק כנקודה בתחתית אצילות ולא יכול להזדווג עמה. נקודה הבאה. רחל משתעשת עם נשמות הצדיקים בגן עדן התחתון. היות ויצאו משליטת הקליפות, דהיינו יודעים שיש משהו מעבר לחומר. ויש בהם השתוקקות לאצילות, השתוקקות לנסתר. למעבר לחומר. נקודה הבאה. מצד האחר, רחל שואגת ודואגת שאני לא יכולה להיות עם בעלי. הוא נמצא בעולם הצילות ואני במקום בריאה, יצירה ועשייה. נקודה הבאה. מצב זה נקרא מצב של גלות דקדושה, שזה כנגד לימוד הנסתר בלילה. וגלות זו צריך להפוך לגאולה ביום, בתפילת 18. שבתפילות הקודמות ל-18, קורבנות, זמירות וקריאת שמע, מעלים את הכלים של רחל ונשמות הצדיקים להצילות, בתפילת העמידה, עושים את הזיווג במקום הצילות, בשקט, בכל דממה דקה, עם הזעיר אנפין, והיא נקראת גאולה, בעיקר בשים שלום, שהוא הכלי המחזיק ברכה. עד כאן היום, תודה רבה.